ברוכים הבאים לפרק מספר 17, את, אני והזקנה. אני יעל חביב ואני מיועצת אישית, זוגית ומשפחתית לבני הגיל המבוגר, ואני מזדקנת כל יום. ואני דוקטור דנה פאר, גרונטולוגית ומרפאה בעיסוק, מומחית לדמנציה, וגם אני מזדקנת כל יום. ואיתנו היום בפרק איש תקשורת, עיתונאי ותיק, לשעבר יושב ראש האגודה למען הלהט"ב בישראל, אבא לישי, בהורות משותפת, איציק יושע. היי איציק. מה נשמע? איזה כיף להיות עכשיו בעמדת המראיין שלך. נכון, כי בעצם אנחנו מכירים מהתוכנית שאני מגיש ברדיו, 60 החדש, אבל הנה, קחו את המושכות. אז אנחנו מתרגשות, ובוא קצת ככה תספר לנו על עצמך. דיברנו ככה על הקהילה הלהט"בית, דיברנו גם על המושג להט"ב מזדקן, אמרנו שקצת ככה נדבר עליו, הלהט"בים והקהילה המזדקנת והזקנה, איך מזדקנים בתקופה הזו. בעצם הכל פה פתוח. אני רוצה לדעת מאיפה להתחיל. אני רוצה שתספר לי על הקהילה הלהט"בית המזדקנת במדינת ישראל. בחוויה שלך. זה יהיה לי מאוד קשה משום שאני לא לגמרי חלק מאיזושהי הוויה יומיומית של אין לי הומואים זקנים חברים. כל החברים שלי הם לא זקנים והם לא, רובם הם גם לא הומואים. אני לא יכול ממש לדבר. אני יכול לדבר מה שאני יודע, לא מהחוויות שלי. זאת אומרת, והידע שלי בתחום הוא באמת הידע שמגיע אליי מהעיסוק שלי בתוכנית 60 החדש שאני מגיש בכאן תרבות, בתאגיד. לצערי החוויות, אם יש, הן חוויות שלי כאיש בן 64, עוד רגע 5, אבל ממש כחלק מהוואי או מתרבות או מפולקלור של קשת הזהב, אני לא איש עדות טוב לעניין הזה. זה מעניין, כי כשאנחנו מדברים על קהילה, זה בעצם אתה חלק מאיזשהו מארג אנשים שיש לך משהו משותף איתם. הלהט"ביות זה לא משהו שמשותף בהכרח, או אנשים להט"בים מבוגרים לא מחפשים את ההשתייכות לקהילה הזו? אני לא אמרתי את זה. אני שואלת. אני בטוח שכן, כולנו בכל מיני שלבים של החיים שלנו רוצים להיות שייכים לקבוצות שווים, או שקוראים לזה, או קבוצות התייחסות הם מקור לתמיכה, לעזרה, לצמיחה. ולכן באותה מידה גם הומואים ולסביות או טרנסים זקנים יותר. אני יודע שיש המון יותר ויותר בשנים האחרונות, גם מודעות של המוסדות, של הגופים, של הארגונים, צורך שבא לידי ביטוי ועולה מהשטח ובעצם מייצר פעילויות, מפגשים, סדנאות, ימי עיון, כל מה שאפשר לעשות כשמדובר בקבוצה. כן, בקבוצה שיש לה איזשהו נושא משותף או עניין משותף. בשיחה מקדימה אתה סיפרת לנו שיצאת מהארון בגיל יחסית מוקדם. ובעצם אתה הרבה שנים כבר מחוץ לארון, ואולי אפילו המושג של מחוץ לארון הוא שלנו, וכבר לא משמש אותך, אני לא יודעת, זה מעניין אותי גם ככה אם זה מושג של מישהו שחדש נפגש בעולם הזה. יש הבדלים בין אז להיום? אתה רואה איזושהי התפתחות, איזושהי התקדמות, משהו חברתי שמתחיל יותר להקל ולקבל ולעודד ולהכיל את השוני הזה? תראי, זה באמת צריך להיות חוצן כדי לא לראות את מה שקורה כאן בשנים האחרונות. בוודאי שיש הבדלים תאומיים בין הימים שבהם אני יצאתי מהארון, שזה בערך לפני 45 שנים, לבין מה שאנחנו מדברים כמה ימים אחרי שיושבת שופטת כדורגל במסיבת עיתונאים, מספרת על הרצון שלה לעבור התאמה מגדרית, והדבר מתקבל בתשואות, בכבוד, בהערכה. אז בוודאי שיש הבדלים מאוד מאוד תאומיים. זה מרגש אותך? לראות את השופט? אפילו עכשיו לא הרגשת שכמעט בכיתי, כי זה משהו שמי שלא היה שם לא יבין. הרגעים האלה הם ניצחונות שחיכו המון זמן. חיקיון, הציפייה היו כל כך ארוכים וכל כך כואבים, שכל ניצחון כזה הוא פשוט גם פותח את הפצעים, אבל גם מאוד איזשהו מרפא, איזשהו מרגוע לכאב ההוא של הרדיפה, של השנאה, של דיכוי, של האפליה, של ההקטנה, כל המילים האיומות של מי שחווה ארון או חווה החירות שלא התקבלה כמו שראוי ומגיע לכל אחד.
לפי הספרות המחקרית, מדברים על זה שבקהילה הלהט"בית קשה יותר לאנשים מזדקנים, משום שיש דגש מאוד משמעותי על חיצוניות, בעיקר בקרב הומוסקסואלים, והאדם המזדקן הוא מאוד לא תואם מבחינה מראה חיצוני, והדגש הזה מקשה עליהם להמשיך להיות, לקבל תמיכה, לצאת לאירועים, להשתתף בכל מיני דברים קהילתיים כאלה. אני מכיר את השאלה הזאת, היא קצת, יש בה איזשהו מיסקונספט לגבי הקהילה ובכלל. וזה אגב דברים שלמדתי לא מזמן, כמה שאני ותיק ויודע. הכוונה שלי זה שכמעט בכל שכבת ומצב גיל, יש מי שירצה אותך, ויש גם מי שלא ירצה אותך. כן. אני למשל מתוודע רק בשנים האחרונות, כי אני כבר בן 65, ואני לא בזוגיות, ואני נפגש מעת לעת עם בחורים. אני נדהם לגלות שיש שכבה ענקית של בחורים בני 20 פלוס, 30, שנורא מעניין אותם אנשים בני 60 ומעלה. זה באמת מרשים. וזה שכבה ארוכה וגדולה ממה שחשבתי שיכול לקרות. זה לא נכון שזאת גזרה, הגיל. ולכן כאילו התדמיות האלה הם באמת הסברה לא טובה של הקהילה. נכון, אני חושבת שיש הרבה מאוד מידע מוטעה בציבור. אני יכולה באמת כגילוי נאות להגיד שאני אימא לבן שיצא מהארון בגיל 14.5, וגם אני שאלתי ועדיין שואלת הרבה מאוד שאלות של חוסר ידע, וכל מיני אקסיומות שכבר מזמן לא קיימות בעולם שלנו. אני רוצה לשאול אותך, מה זה הזדקנות מיטבית בקהילה הלהט"בית? האם היא שונה מהזדקנות הטרוסקסואלית? אני חושב שבגדול לא, אבל כמובן יש מאפיינים שהם ייחודיים לקהילה הזאת. זאת אומרת, כשאנחנו מדברים היום בנקודת הזמן הזאת על הומואים ולסביות ותיקות, אז מן הסתם זה הומואים ולסביות שגדלו או בארץ או בחוץ לארץ ועלו באיזשהו גיל, ובעצם גדלו על תקופה, רבים מהם גדלו לתוך אפליה מאוד עמוקה, של הסתרה מאוד עמוקה, של הפנמה מאוד מאוד עמוקה של ההומופוביה. זאת אומרת, בכל אחד מאיתנו, להט"ב באשר הוא, יש הומופוביה מופנמת, כי אנחנו גדלנו על ערכים הומופוביים, וגם לנו עצמנו, גם כמופלים, לוקח לנו זמן, ולפעמים דור שלם או חיים שלמים, להיפטר מאותה הפנמה. המשמעות של אותה הפנמה, שאנחנו עדיין פוחדים, שאנחנו עדיין נעלבים, שאנחנו עדיין נפגעים, שאנחנו עדיין מתביישים, שאנחנו עדיין פוחדים. הדברים האלה לא נעלמים בגלל שפתאום יש אווירה ציבורית נורא נעימה. זה לא נעלם באחת, זה גם לא נעלם, אני חושש, עד המוות, לפחות לבני הדור האלה. וגם אני, אפילו שאני נשמע מאוד בטוח ובוטח ויודע את מקומי ואת מצבי, אני יכול למצוא את עצמי לא פעם, שואל את עצמי, וואלה, אני צריך להגיד, אני לא צריך להגיד, טוב שידעו, טוב שלא ידעו. התשובה ברורה לי, למי אכפת? ובכל זאת זה שם, כי זה מופנם. זה הכוח של ההפנמה. גם לא כולם עברו מצבים או דרכי חיים שבהם באמת הם יכלו לעשות עבודה עם ההפנמה המדכאת הזאת. גררו אותה אל הגיל השלישי, אז כן, יש בחוץ חופש, אבל החופש הפנימי הוא לא שם. ילד שנולד היום, שיצא מהארון, או בכלל לא צריך לצאת מהארון, אלא פשוט ייוולד כמי שהוא, יגדל ויזדקן אחרת ממה שהקהילה המבוגרת היום חובה? אין לי ספק. זאת אומרת, אם העולם ימשיך בדרכו העקומה הזאת, אז כן, אנחנו מכירים את העקימות הזאת, אז כן. זה מעודד, מאוד. אז אתה מרגיש היום בן כמה? אני לא יודע להגיד לך. אני לא מרגיש בן 65. יש איזה שהם סימנים חיצוניים שמעידים על גיל? זה משהו שמדובר שונה מאשר בחברה הכללית? ההיבט האסתטי הוא משמעותי יותר, כי עכשיו לצורך העניין נשים הרבה יותר מקובל שיער לבן, אפור וכאלה, או לפחות אני חיה באשליה כזאת. האם זה משהו נגיד שחלחל גם לקהילה הלהט"בית, או שאנחנו עדיין במצב של ההסתרה היא גם חלק מהסימנים חיצוניים? אני מודה שקשה לי לענות על השאלה הזאת, אבל אני יכול להגיד שוב ממה שאני קצת מכיר ויודע, אני יודע, ברור שיש בנים הומואים ולסביות שנדרשים לכל מיני טיפולים אסתטיים כאלה ואחרים, שבדיוק כמו שאחרים. זאת אומרת, זה יותר הסטריאוטיפים והסטיגמות שלנו על זקנה, מאשר כל דבר אחר, ולא בהכרח מפגש. לגמרי, כי גם השירותים האסתטיים האלה מאוד זמינים גם לכולם, אז
נכון. אז למה שהם ידלגו על מישהו שרוצה אותם? לפעמים אני שואלת את עצמי כמה אנחנו שואלים שאלות שהן בכלל לא מגדריות לקהילה מסוימת. זאת אומרת, את אותה שאלה על זריקות או על טיפולי יופי, אנחנו גם רואים גברים סטרייטים שבאים לקבל טיפול כזה, וזה כאילו אפילו לא עולה בדעתנו לשאול. איציק, אתה היית ממקימי מצעד הגאווה. מצעד בארץ באמת עבר אבולוציה מאוד מיוחדת, משום שאני הייתי יושב ראש האגודה ב-1997. כמה שנים קודם היו ניסיונות מצחיקים, מאוד מרגשים, קטנים, לייצר איזשהו צעד או אירוע שמזכיר משהו ממה שאנחנו כבר הכרנו מהעולם, מאירועי סטונוול בניו יורק, בארצות הברית. ההתחלות היו באמת נורא קטנות ומצחיקות, היינו אולי בשנה הראשונה אולי 10 אנשים שהתכנסו בגינת שנקי, נדמה לי הראשון. אחרי זה הרחבנו את זה ורצינו ממש מצעד, אז הזמנו כמה לסביות עם קטנועים, גדלנו ל-12 אנשים. עוד לא צריך אישור משטרה. איזה אישור משטרה? מי דיבר עם המשטרה בכלל? המשטרה, המגעים היחידים איתה היו בוויגסטוק, בהפגנה שהם באו עם כפפות, כי הם פחדו מאיידס. אז זה היה בקטנה, גם הקהילה עוד לא הייתה מאורגנת, לא... נזכיר לכם שכמה שנים קודם לכן, נגיד 94, אם אני זוכר נכון, פסק דין דנילוביץ', זה הפסק דין שבג"ץ החליט בפעם הראשונה, שחייב את חברת אל על לתת זכויות של בן זוג לדייל בחברה יונתן דנילוביץ'. זה היה רעש מאוד גדול, זו הייתה פסיקה מאוד דרמטית. אני אגיע למצעד הגאווה, אני נותן לך תשתית ארוכה, אבל זה מעניין. מאוד. זה שנה שערוץ 2 כבר באוויר, ואז בתוכניות האירוח מחפשים הומו שיבוא לדבר על הפסק דין, ואין. אני חוזר ומזכיר לכם, ישראל 94, אין הומו שמוכן לבוא, להזדהות כהומו ולדבר על הפסק דין. תוכניות האירוח היו צריכות לחפש בנרות, מישהו. אתם יכולים לחשוב היום שצריך מישהו רק שיגיד שהוא הומו, שיבוא לדבר. להפך, יש תור. אז לא היה. לא היה. אני הייתי במקרה קשור לתוכנית של דן שילון, עבדתי איתם קצת כתחקירן גם, אז הם חיפשו, ואז אמרו, סליחה, יש לנו מתחת לאף, אולי תבוא. אמרתי, בסדר. זה לא היה מובן מאליו בשבילי לבוא להתראיין בתוכנית שאני עובד בשבילה לפעמים. והרגשת נוח עם החשיפה. אני כן, זאת אומרת, להפך, אני מאוד שמחתי, כי במיוחד שהוא בעצמו, יונתן, לא התראיין. ואז בעצם התחילו, אפשר להגיד, לנוע ככה גלגלי המהפכה, ילדיין ימצא את הנושא ההומו, לסבי, להט"בי. ממשלת רבין, בעקבות היציאה של עוזי אבן, הביאה פעם ראשונה לשינוי התקנות, פקודות הצבא. גם כן זה היה פריצת דרך, זה הצבא הראשון בעולם שבעצם ביטל פקודות נגד הומואים, אני חושב, באמת הראשון בעולם. וגם שם היה בעל של קצין רופא. שנפטר, וגם הוא הוכר כאלמן, הוא היה זכאי לפנסיות. אדיר שטיינר זכה במשהו במאבק, הוא לא הוכר כאלמן, אבל הוא ניהל מאבק, כן, להכיר בו כבן זוג, לצורך הנצחה ותגמולים, הוא לא הוכר כאלמן, זה מעניין, כי זה לא הגיע לפסיקה, אם זה היה מגיע לפסיקה, העולם היה נראה אחר היום. בכל מקרה, המהפך, הגיים צ'יינג'ר בכל הסיפור של המצעד, הוא בעצם התחיל דווקא לא מהממשלה ולא מהקהילה, אלא מרון חולדאי, מראש עיריית תל אביב. אני לא יודע אם אתם זוכרות, אבל אתם ילדות. כשהוא עלה לשלטון, כשהוא נכנס לפוליטיקה העירונית, הוא נתן רעיון למקומות תל אביבי, וברעיון הוא אמר שזוג גברים מתנשק, מגילים אותו, או שזה כמו ג'וקים או משהו כזה, מגיל אותו כמו ג'וקים. אמירה מזעזעת ומבחילה. אני הייתי אז פרילנס בכל ישראל, אני זוכר, יצאתי יום אחד נות ערב משידור, וגם הוא יצא, ואני הלכתי למכונית שלי, והוא הלך למכונית שלו, וראיתי אותו פתאום מרחוק, ואז צעקתי לו ואמרתי לו, תדע לך שאנחנו בחיים לא נצביע לך. והמשכתי לאוטו שלי, ואז הוא קרא לי, בוא, אני רוצה לדבר איתך. הוא התקרב, נעצרתי, דיברנו, הוא התחיל להסביר לי כמה דבריו עובדו, והוא לא מתכוון לזה, ולא. אני מזכיר לכם, הוא דמות שאיש לא הכיר. הוא נכנס, זה עתה לפוליטיקה העירונית. הוא אומר לי, אני רוצה לפגוש אתכם ולדבר איתכם. אמרתי לו, אתה יודע מה? סבבה, תן לי לדבר עם החברים שלי ונבדוק. באמת דיברתי ואמרנו, בואו נשמע אותו. מה אנחנו יכולים להפסיד? מצבנו לא בזהיר כזה.
אם בן אדם רוצה לחזור בתשובה, בבקשה. ובאמת היה לנו איזה מין קבוצת חברים שהיינו נפגשים בשבתות בבוקר, באיזה פרלמנט בצפון העיר, בבית קפה, והזמנו אותו לאחת הפגישות שלנו, והוא בא ודיבר, ונטע בנו סוג של אמון, וחלק מאיתנו אפילו התגייס לקמפיין שלו, ואז הוא נבחר לראש העיר, והוא באמת מינה את אדיר שטיינר לדובר העירייה, כהצהרת כוונות פניו אל הקהילה, ושנה אחר כך, זאת הפעם הראשונה במדינה שהעירייה שמה עשרות אלפי, אם לא מאות אלפי שקלים, ואחר כך זה צמח למיליונים, במצעד גאווה. אני זוכר שקמנו ב5 בבוקר, מתרגשים מוות לראות עובדים, פועלים של עיריית תל אביב, עולים על לטרנים ועל עמודי החשמל כדי לתלות דגלי גאווה באבן גבירול. זה היה חזון נפרד. באיזו שנה זה קרה? מ-98. בנובמבר הוא עלה, אז אני חושב שב-99 היה המצעד הראשון. רגע לפני שהתחלפה המאה. כן, אני חושב שכבר בשנה הראשונה שלו היה מצעד. ומה אתה אומר היום על המצעד? איך אתה מתחבר אליו? תראה, המצעד היום הפך באמת לאירוע תרבותי מעל ומעבר למה שאפשר היה לחלום ולצפות, משום שהוא באמת הפגנת כוח ענקית לנוכחות הלהט"בית בהוויה הישראלית. אני לא חושב שאין אף קבוצה כזאת בישראל שמתארגנת פעם בשנה לכזה מפגן. אתה אוהב את הנוכחות הזאת, איציק? כי אני חושבת לא הייתי אז, אבל אולי היא הייתה קצת שונה. היום היא שונה ממה אולי ראיתם מה היה החזון של המצעד הזה. כי יש הרבה השגות על המצעד. כן, ספרי לי. כמו שהוא נראה היום. למה? על הנראות, אולי קצת על האקסטרווגנדיות, אולי קצת על המקום שלוקחים אותו להיות קצת בוטה, שזה מיעוט אמנם. אבל אם אנחנו רוצים לקדם את הקהילה, שאלה אם זה נכון או חכם, אני לא יודעת, אני מעלה פה שאלות, אני מעלה תהיות, אני משתתפת קבועה במצעד. ומה הבעיה איתו? אני לא מרגישה שיש לי בעיה איתו. אני נמצאת בו, אני יודעת שיש הרבה אנשים... זאת אומרת, יש טענות וטרוניות. של מי? על מה? על הפגנת מיניות יתר. אז מה? ולאנשים מרגישים אם זה לא נוח. אני רק מציינת, איציק. אני לא ביקשתי שיבואו. בינתיים באים אנשים מרצונם החופשי. וגם מחול. והמספרים עולים וגדלים כל שנה. הוא נחשב לאחד המצעדים. אז כנראה שזה לא ממש מפריע, ולמי שמפריע, יתכבד וישב בביתו. אתה אוהב את המצעד כמו שהוא נראה היום, איציק? אני אוהב את המצעד בוודאי. אני לא משתתף בו, אבל אני בוודאי אוהב את מה שהוא מסמל, ואיך שהוא נראה, וזה הכי כוח, זה הכי חופש, זה הכי כל מה שלא צריך להיות. זאת אומרת, כאילו, באחרית הימים לא צריך את המצעד, אלא אם כן, עוד 20 שנה, זה יהיה מין סוג של געגוע למשהו שפעם הייתה אפליה, אתם זוכרים, בואו נצעד. לזכר. כן. דיברנו בשיחות שלנו על המושג הומו מזדקן. כן, כשאמרתי את זה, זה היה באמת, דיברנו קודם באמת על הומופוביה מופנמת וישנה, אז זה חלק ממנה זה מגולם באמת במושגים וביטויים, אז להגיד הומו מזדקן, אז האסוציאציה המיידית היא באמת הולכת למקומות המגעילים האלה, האפלים, המעציבים, המאוד... שוליים. כן, מרחמים של אנשים בודדים שאין להם חיים, שמי יסתכל עליהם בזקנתם, המשפחה, ערך עליון. אתה חושב שהיום באמת יש מבחינת אפילו מספר היחסים הבין אישיים של הומואים שהם בגיל 60 פלוס בהשוואה לאנשים אחרים הוא מצומצם יותר? מספרית? כן, כי לצורך העניין הרבה הומו, לא אגיד רוב כי אני לא יודעת, הרבה הומואים בשנות ה-60 שלהם אין להם בהכרח ילדים, כי הורות משותפת או כל הווריאציות שלה לא הייתה מקובלת כשהם היו יותר צעירים. כן. אז הם לא הולידו ילדים. כן. זוגיות שאולי הייתה או שלא הייתה, כי הרבה זמן הם לא יצאו ויצרו קשרים כאלה. משפחות ניתקו קשרים, משפחות המוצא ניתקו קשרים. כן, היו גם כאלה. אז באופן כללי, זה שונה אצל אנשים שהם הומואים ולסביות? מה שונה? אני לא הבנתי. המספר הקשרים האלה, בגלל שהם בחרו באיזושהי דרך חיים שלא הייתה מקובלת על משפחת המוצא, ולא הייתה את האפשרות ליצור משפחה חדשה. אני אשאל את זה אולי ככה, יש יותר בדידות
בהומואיות המזדקנת בגלל התופעות של הטבע, שפחות ילדים, פחות קבלה חברתית, פחות מעגלי שיוך. יש בי משהו שמתקומם על השאלה, אבל אני מנסה רגע להרגיע את עצמי. לא, אל תירגע. לא, אני מנסה להבין את המקום, משום למה אני מתקומם? כי בדידות אנושית היא בדידות אנושית, בסדר, אז יש לה גוונים אולי להט"בים, אבל בבסיס שלה היא בדידות. היא לא בהכרח קשורה למצב, לנטייה שלך, להיותך הומו. אז לכן קשה לי, אבל אני מבין מה את אומרת, משום שהנטייה לחשוב שנגיד, אם היית שואלת את הזקנים ההומואים האלה, תגיד, אם היה מתאפשר לך לא להיות הומו כשהיית בן 20, היית בוחר להיות סטרייט? אני בטוח שרבים היו אומרים לך כן, כי הם עברו גיהנום. אני לא עונה לך ככה, כי ממש לא. אבל, אז כן, אני חושב שיש, שוב, את שואלת מספרים, וזה נורא קשה לי לענות, כי באמת, אני לא חושב שלמישהו יש בכלל נתונים בעניין הזה. אבל יש נתונים מחקרים. של מה? שאומרים, שמראים. מחקרים, לא, שאלת על מספרים, אין לי מושג על מספרים. זאת אומרת, יש מחקרים שמסתכלים על המספרים, שואלים אנשים כמה קשרים חברתיים יש לכם, סופרים אותם, והמחקר מראה שאנשים שהם... למה את קוראת קשרים חברתיים? אנשים שאני בקשר איתם מבחינה רגשית, ומלווים אותי לאורך חיי. אוקיי. מעגלי שייכות. נכון, אוקיי, וכן, רואים שיש הבדל מספרי, כמותי, בין מספר הקשרים שיש לאנשים שהיו הומואים ולסביות מוצהרים או לא, במהלך חייהם, בהשוואה לזקנים, אני מדברת על זקנים, אוקיי, מבחינתי 65 פלוס, לעומת זקנים שהיו בדרך הרגילה, כאילו מה שהוכר תמיד כמשפחה נורמטיבית, וכשסופרים אותם, וזה דיווח עצמי, זה לא בהכרח שאני סופר חיצונית, כן. יש הבדלים משמעותיים, כן המחקר מדבר על כך שלצורך העניין מבחינה כלכלית, דווקא גברים ונשים שהיו הומואים ולסביות עשויים להיות במצב כלכלי טוב יותר, משום שההוצאות שלהם היו מאוד שונות, הם לא הקימו את המשפחה ובזבזו את כל הכסף על הילדים לצורך העניין. אז זה כאילו נושא אחר, אבל אני אומרת מבחינת מספר הקשרים החברתיים שיש, כשאנחנו אפילו עושים דיווח עצמי, יש הבדל משמעותי. אני לא מכיר את המחקר. אוקיי, אז זה נקודה מעניינת, אני שואלת את עצמי מה יהיה בהמשך, אני חושבת שתיחות שיש היום, וגם כן הווריאציות והאפיקים השונים, ליצור משפחה חדשה, שאני מאוד שמחה שקיימת האפשרות הזאת, תרש מתמונה אחרת בעוד 30 שנה. איך נראית המשפחה שלך היום, מיצי? אני אבא של ישי בהורות משותפת עם סיגל, כבר הקשר בינינו התחיל בערך כמעט 3.5 לפני שישי נולד. זאת אומרת... תמיד ידעת שתהיה לך משפחה? לא, ממש לא. ממש לא. להפך, אני הייתי בטוח שלא תהיה לי. גם עד שסיגל בעצם חיפשה שותף להורות, לא עשיתי שום פרואקטיבי, כמו שאומרים, כדי לחפש או למצוא... זה גם לא היה כל כך בשיח. הדרמה המשפחתית הלהט"בית היא שייכת ממש ל10-12 שנים האחרונות לדעתי. זה מעניין, כי לא העלו על הדעת שיש אופציה כזו להקים משפחה אם אני הומוסקסואל? לא הייתה לגיטימציה. או שהומוסקסואלים בכלל לא חושבים, זה לא משהו שמעניין אותם. לא הייתה לגיטימציה בכלל, קודם כל לא הייתה לגיטימציה בכלל להומואים ולסביות, ואחרי זה גם הורים, זאת אומרת עם הסטיגמה של סוטים, של אנשים שאסור לתת להם להתקרב, לא לילדים ולא לבני דודים ולא בנו זה הופנם שאנחנו לא ראויים להיות הורים, אז בוודאי שזה לא היה אופציה. לאט לאט התחילו באמת להיות נחשונים וחלוצים שעשו את זה. חלק מההורויות המשותפות אגב נוצרו מתוך ארונות, זאת אומרת היו הסדרים מוקדמים יותר לשלנו, של הומואים ולסביות שידעו שהם הומואים ולסביות, וכדי לסתום את הפה להורים של מכאן ומכאן פשוט התחתנו, הקימו משפחות, בשלבים מסוימים כל אחד חי את חייו בגלוי מול בן זוגו, אבל בסתר מפני העולם מסביב. חלקם המשיכו ככה הרבה שנים, רבים הפסיקו אחרי שנים ונפרדו, וכל אחד באמת יצא גם מהארון. יש אחת הלסביות, נדמה לי שהיא בת גילי אולי קצת יותר מבוגרת, הרגישה באמת שאין קול מספיק ללסביות הזקנות הוותיקות של שנות ה-60-70, והיא לקחה מצלמה ביתית והתחילה לעבור בין כל הלסביות הוותיקות שהיא הכירה, ועשתה איתם רעיונות אישיים, וזה יצא סרט, הוא טכנית, הוא לא כך טוב, אבל הוא מרתק, כי ממש כאילו הסיפורים עוברים כחוט השני, איך כל אחת
קשרה את גורלה עם גבר, עד שהיא מצאה את ההזדמנות הראשונה להשתחרר מהקשר ולצאת. אז הורות משותפת אומרת מה בעצם? הורות משותפת היא פשוט להיות הורים לילד בשני בתים. כמו הורים גרושים לצורך העניין? אני לא יודע איך הורים גרושים, לא התגרשתי מעולם, אבל אני מניח שזה, גרושים זה יותר גרוע. יותר גרוע. זה יותר לכולם. גרוע. אני רוצה לשאול לגבי התוכנית שלך, שנקראת ה-60 החדש. 60 החדש, כן. אז מה הביא אותך להתחיל לעסוק בנושא? ומה האג'נדה, החזון של התוכנית הזו? זה היה די במקרה יחסית, כי אני הגשתי תוכנית עבודה לתחנה, לכאן תרבות, לא קשורה לעבודה שלי, אלא למכרז על איזשהו תפקידים שהיו. פרסתי תחומים ונושאים שבעיניי אין להם מספיק ביטוי בשידור הציבורי. ואחד הנושאים שהעליתי זה באמת הגיל השלישי שלא מקבל מספיק מקום, בטח לא באופן שראוי לו. ובאמת אחרי איזשהו זמן פנה אליי סמנכ"ל הרדיו ואמר לי, ההצעה שלך מאוד מצא חן בעיניי, אני נורא רוצה שתרים תוכנית כזאת. אז הרמתי. זו האג'נדה. ביקשו ממני, אז הרמתי. איזה יופי של אג'נדה. לא, אבל עכשיו ככל שנכנסתי פנימה, אז גם אני לא ידעתי הרבה על התחום. עדיין לומד אותו כל יום. אני מקווה שכל מי שעוסק בו ממשיך ללמוד אותו כל יום. ככל שלמדתי עליו יותר, אז אני יודע יותר לנסח היום מה זה הגיל השלישי, למה צריך באמת להתייחס אל הקבוצה הזאת כאל קבוצה משמעותית, שיש לה לא רק תוחלת חיים ארוכה, אלא יש לה תוחלת החיים הזאת המון משמעויות, חברתיות, נפשיות, פסיכולוגיות, כלכליות, כל מה שיעל ואני מדברים מעת לעת בשיחות שלנו. זו קבוצה שלא התייחסו אליה כמו שמגיע לה. האמת היא גם לא הייתה קבוצה עד שבאמת זיהו או הבינו שיש כאן קבוצה שמתכוונת להישאר ולא למות בקרוב, כמו שכולם חשבו. ושיש לה מה להגיד. ברור. יש לה קול. ברור. מה הפתיע אותך? מה הדבר שהכי הפתיע אותך שלמדת במהלך העשייה הזו? מה שהפתיע אותי זה דווקא האקדמיה, זאת אומרת שיש המון דברים שהאקדמיה מתעסקת בהם, ולא תמיד ממש נוצר חיבור בין מה שנחקר לבין מה שהשטח בעצם צריך ומחפש. זה מדבר אלייך כגרונטולוגי. זהו, זה משהו שאני חושבת שקיים בכל שטח מחקר ואקדמיה. יכול להיות, שאלת אותי מה הפתיע אותי. כן, תמיד מדברים על זה שיש פער בין האנשים שמגדל השן, שחיים בעולם האקדמי וחוקרים כל מיני מונחים ומושגים ומדקדקים את ההבדלים ביניהם, לבין מה שקורה בפועל ובשטח. לא, אז אני לא עד כדי כך כופר באמת, כי לפחות אותי זה מאוד סקרן, אני עדיין מסתקרן מכל מחקר שמסקרן אותי, לפחות בכותרת. הוא מעצבן אותי רק אם אני לא מבין, והוא כתוב בשפה שמתכתבת בין קולגות, אז באמת אין לו שום ערך בעיניי. אני כן אוהב לראות עין חוקרת של חיים, זאת אומרת, אני בטוח שזה יהיה כן לעזר לאנשי מקצוע אחרים, שישתמשו בזה ליישום של רעיונות שעולים שם, או התובנות, או... יש תוכנית או מרואיין או נושא שמרגש אותך בעיקר, ריגש אותך, מעניין אותך, מסקרן אותך? בתחום הזה של הגיל השלישי? שאגב לא דווקא להט"בי. לא, ברור, דיברנו על 60 החדש, 60 החדש, אני כמעט במוצר לא מתעסק שם בלהט"בים, כי אני מגיש גם את חלון גאווה, אז כל הנושאים שהם להט"בים אני משאיר לשם, אבל לא יודע אם להגיד, אני לא זוכר משהו שממש ריגש אותי. ההרגשה של התוכנית הזו מקרבת אותך בהרגשה שלך לתקופת החיים הזו, או מרחיקה אותך, מאפשרת לך להסתכל על זה יותר ממבט של אני מין צופה מהצד, לא מתחבר לזה, אבל אני לומד על זה מתוך סקרנות. לא, אני כן מרגיש שזה עוזר לי, זאת אומרת, אני מוצא את עצמי הרבה יותר בקלות, גם אם בהומור הרבה, להגיד, אני איש זקן ואל תפריעו לי, אני זקנה ומותר לי וכל מיני כאלה. אז זה כאילו, זה בצחוק, אבל לא, זה עוזר לי נורא להכיר בגיל שלי. זה לא מדכדך אותי. אבל. אומרים ואני מודה שאחד הדברים שאני בונה עליהם, זה ככל שאנחנו מזדקנים, אז באמת אכפת לנו פחות מה אנשים אחרים חושבים עלינו. יעל ואני דיברנו על זה לא פעם. אירוע מאוד
משמח אותי דווקא לפגוש אצל אנשים זקנים, אני פוגש אותו הרבה, יצא לפגוש אותו אצל קרובים יחסית, כאילו התחושה הזאת של באמת אני לא ממש צריך לחשוב מה יחשבו עליי, ולמה אני צריך להקפיד ברגשותיהם של אלה שממש לא אכפת לי, או מה כבר תעשו לי. יש איזה משהו מאוד משחרר, מאוד מעורר קנאה ביכולת הזאת. זאת אומרת, יש לי למה לצפות. אני חייב להגיד לך שזה קורה לי יותר ויותר גם. אוקיי. זה משתבח עם היכולת הזו. לא, אני לא מצאתי את עצמי בוטה, אבל מצאתי את עצמי הרבה פעמים מוותר, כאילו, על דברים שפעם הייתי מתווכח עליהם. יש לי גילוי נאות. אני כאילו שואלת את עצמי, למה היינו צריכים לראיין את איציק עם הטייטל של הומו מזדקן, ולא לראיין את איציק כאיציק? וזאת שאלה ככה שבכל מפגש, כאילו, האם זה מה שמייחד אותך? נוח לך בתבנית הזו שאמרנו, איציק, אנחנו רוצים לדבר? אתם ביקשתם, אני לא הבנתי למה אתם רוצות לראיין אותי. אני נעניתי. קודם כל, אתה מאוד נחמד ומעניין. מעניין, לא יודע. ולא גירשת אותנו. ולא גירשתי, אז כן, אבל אני גם לא יודע. זאת משבצת שמתאימה לך? מה? איציק ההומו המזדקן? מה זה משבצת? את חושבת שאני עסוק בלמלא אותה במשהו? אבל לא, אנחנו פנינו מתוך המקום הזה. ומבחינתי את תמצאת אותה, והחובת המילוי היא עלייך, אני רק עונה לך על שאלות. אני לא מרגיש צורך למלא אחרי מה שאמרת. מעניין. בעצם הלבשתי פה את הצורך שלי על הדמות שלך, ואולי גם מה שקורה לאנשים בחוץ. למצוא את ההומו שאני מתחבר אליו, שהוא ממלא לי איזושהי נישה, שהוא ממלא לי איזושהי תבנית, שאני יכול ממנו להגיד מה אני יודע על העולם הזה, או הנה אני אוהב הומואים, יש לי אפילו חבר הומו. אתה מכיר את המשפטים האלה? כן. אני אפילו מכיר הומו. לא נתעכב עליהם. את ענית על רוב השאלות ששאלת. כן, התשובות נמצאות בשאלות שלך. אז אני נורא מעריכה שהסכמת לך. זה באמת לא היה מאמץ. בוא נגיד למרות ניסיונות התיוג שלנו. ממש. כן, אבל אני הבנתי מאיפה הם באים. הם לא באו ממקום של טמטום או של מקום שמקנית, אלא באמת ממקום שקצת משמר ומזכיר עמדות אני לפעמים שוכח שהן עדיין קיימות. אז טוב שהזכרתם לי. אני חושבת שעשינו שירות לציבור, גם מהקהילה הלהט"בית וגם שלא מהקהילה הלהט"בית, שאנחנו בכלל מדברים על זה ואומרים, אוקיי, בעצם אין פה משהו מיוחד. כל מפגש שלי עם איציק הוא סוג של שיעור עבורי, אני מודה. אני לומדת שהטייטלים שאני באה איתם מהבית, משרתים רק אותי, כנראה. איציק, לסיום המפגש שלנו, בא לך להקריא משהו? למרות שאני לא לגמרי מתחבר לחוויה שלו, אבל מבחינת הזיכרון שלי הוא באמת מתחבר לתקופה, גם אל דוד אבידן כמשורר שמעז, זה בטח בשנות ה-80, שבהם גם אנחנו היינו צריכים להעיז כדי לבטא את עצמנו. אני אקרא לכם שני בתים מהשיר, בסדר? אדם זקן, מה יש לו בחייו? הוא קם בבוקר, ובוקר בו לא קם. הוא מדשדש אל המטבח, ושם המים הפושרים יזכירו לו שבגילו, אדם זקן, מה יש לו בבקריו? הוא קם בבוקר קיץ, וכבר סתיו. נמהל בערב בנורות חדרו, ממסעו במסדרון הוא טרם שב, כי שם הוא עוד חשב, מה לעשות אתה, ומה לקרוא? אדם זקן. סיום דרמטי. איציק, תודה רבה על השיתוף, ותודה רבה שזרמת איתנו. תודה לכם, ובהצלחה. תודה. תודה רבה. זה עד הפעם הבאה, להתראות.